אחרי יום הילד, יום המשפחה ויום האהבה, עכשיו נוסף ללוח השנה גם יום המורה. בעשרות בתי ספר בארץ פתחו את המסורת החדשה עם פינוק למורים שדי הופתעו מההמולה סביבם. כתבתנו לענייני חינוך, דפנה ליאל. בשבילי? תודה רבה. תודה. למורים שבאו הבוקר לבית הספר יד מרדכי בבת ים לא היה מושג מה מחכה להם. יוסי! להתחיל ככה את היום? נהדר. הספרייה הוסבה לחדר טיפולי מפנק, ההורים הופקדו על השיער, הציפורניים והאיפור. כמה שאתה תתייחס פחות למורה ותזלזל בו, ככה גם המורה יבוא לילד, לפי דעתי, כאילו... וזה יחס גורא יחס. זה ממש לא ברור מאליו, אנחנו עובדים פה מאוד קשה, וכשאנחנו רואים שההורים מעריכים, התלמידים מעריכים, זה פשוט מחמם את הלב. עשינו עם הדיסקים כל אחד מתנה למורה, עם שירים שהיא אוהבת. משם המשיכו המורים לארוחת בוקר מפנקת וקיבלו פרחים מראש העיר, אבל הצ'ופר האמיתי חיכה להן בכיתות. את גורמת לי לשמחה, אושר. בשנה הקודמת היה לי מאוד קשה גם ללמוד, ואת עזרת לי כל הזמן, עזרת לי להשתלב. תודה. מה טוב שאני אגיד עצובה, אני תמיד באה אלייך ואת תמיד מנסה לשפר את הרגשתי ואת מצליחה, ואני ממש שמחה שאת המורה שלי. בת ים היא אחת מעשרות ערים שחגגו היום בפעם הראשונה את יום המורה. מדובר ביום שמצוין במקומות רבים בעולם, אבל רק עכשיו החליטה קבוצת צעירים לקיים אותו גם בארץ, בניסיון לחזק את מעמד המורה. תמיד חושבים שזה מורכב להמציא יום חג, או שזה החלטה של ראש ממשלה או נשיא, והתשובה היא שזה לא ככה. זאת אומרת, פשוט מחליטים שיש יום חג, ואם מספיק אנשים מאמינים שזה יום חג, אז זה יום חג. רצינו להעניק לך מדליה. וואי, איזו הפתעה. בבית הספר נווה עוז בפתח תקווה התארגנו ליום הזה כמו למבצע צבאי. 3, 4 ו... חבצלת, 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 אנחנו אותך אוהבים. אני אמרתי להורים שלכם באספת ההורים שיקנאו בי. אני מורה, ויש לי את המקצוע הכי כיפי, הכי טוב בעולם. המארגנים מקווים שבשנה הבאה עוד מקומות יציינו את היום הזה, והאמת היא שזה לא דורש הרבה, רק לעצור לרגע ולהגיד תודה. יום האהבה למורה. עכשיו אנחנו